פעם לא דיברנו על המוות. כשאבא נפטר אמרנו שהוא הלך מאיתנו. אבל מגיע גיל, תראי ילדה שלי, המוות לא צודק. אלה החיים. אמא, על מה אנחנו מדברות? אני יודעת שהבית אבות שבחרתי הוא יפה ומיוחד, אבל כל הזמן שאני הולכת זקוף לעשות כמה שטיות. בית אבות לא אמרה. באמת לא רואה סיבה לך.